בימה המלילת, ממשל רפורמי, שמד, נבן, נפתלי בנט, ליברמן, לפיד, וקודם בתורה, כאן טבלה מאוד מעניינת, ואקטואלית, לא ספק. אז מיד נראה את הטבלה. לפני שנראה טבלה מעניינת, הופעה פגישה הכי טובה של ממשל רפורמי בספר אחד, דברים כנגד האלף שלנו, כפי שמרגום מבילנה, וגם בכמה פרקים, מיהם ספר קצת עד ידלת, כל המילים קשורות. בכל לפני זה נראה מה ש... אומר ליצמן, הרב ליצמן זוהם, ממשלת זדון, ממשלה רפורמית רע, אבל כנסת יעקב ליצמן, ממשלת זדון אישרה תקציב רע למדינה שיפגע באזרחי החלשים, דור תקציב שכולו מפגע חברתי והתעמות מתי יכול לטוב. כמובן שאנחנו מתייחסים לממשל הזה כנגד התורה, כנגד השבת, כנגד הקדושה, כמובן. זה כבר הראינו בטבלה מעניינת, מלחמת דת, מלחמת דת של המלך, ממשל המינות, ראינו את זה ביוטיוב קודם כדי לראות אותם עוד פעם. בכל זאת מה רואים פה? לפני זה נביא גמרא מעניינת, עם גימטריה מעניינת, לא גימטריה בדיוק, אבל ראשי תיבות. אם כן, יש גמרא במסכת סנהדרין צדיק זין א', גם במסכת סוטה, ממתת הלפעמים שגמר אומרת, אמר רבי יצחק, אין בן דוד בא עד שתתהפך כל המלכות למינות. נו, ברוך השם, סימן טוב, ממש, בן דוד קרוב. אמר רבה, מה יקרה, כמו איפה יש רמז בתורה? הדברים האלה, כולו הפך לבן טהור, שכולו הפך לבן טהור. כן, ידוע צרת, שמתפשטת על כל הגוף, טוב, דבר מאוד צמוע. כשיש כתם קטנטן לבן, האדם הזה צריך לבידוד, לפי התורה, שבועיים, אחר כך כל המהלך לתאר. וכשהכל מתפשט, הכל לבן, ממש לבן לבן, הלבן ללבן, אז טוב, מה ההיגיון? אז ההסבר הידוע המפורסם, שבדבר אחרים, שדבר שמתפשט, פשוט, כן, זה סימן שאין לו שום ערך, אין פנימיות, כן, הכל לבן בחוץ, אבל בפנים, טוב, יש, אמנם הוא לא פעיל עדיין, אבל חסר רק איזה משהו שיביא, שהלבן הזה ירד, והעם יכיר את האמת, זה תשובה, לא, במצב כזה גם המהר"ל אומר, אמר לי יבוא על חמור, מה זה חמור? למה לא שתנו לו איזה קדילק יפה, משהו יפה? אלא כדור חמור חומר, כלומר הוא יבוא בתקופה של חומריות, שהכל יהיה חומר, כן? כל האידיאלים לא יהיה אידיאלים, רק מה שיהיה זה חומר, כן? חילול שבת, שרוצים ללכת לים בשבת, לנסוע לטייל, כן? זה משהו, יש... יתירו דברים, כן, מה שרוצים העם, כן, זה אין שום עומק, אין אחים, אין אמונה. אם כן, זה כולו הפך לבן, אז שאור, נו, זו התקופה שלנו ממש מתאימה לזה, כל הציונות הזו של הבעל, האחרים אין ציונות, אין גורניש, אין שום דבר, אין אחים, רק יש בטן. הראש היום לא עובד, רק הבטן, מה הבטן רוצה, זה... ליברמן נשיא, כן, דתיים, ערכים, קדושה, לזרוק את המחוץ, אומר ליברמן. והחבר שלו הטוב לפיד, כמובן, אותו דבר. אם כן, רמז מעניין, ובאמת מעודד שאנחנו מאוד קרובים. אם כן, הגמרא אומרת, כולו הפך לבן, טהור, אז ידוע. מי שיקרא את הספר שלנו על לשון הקודש, המסרון בשון הקודש, כדי לקרוא את זה, יראה שיש עניין של אותיות ישר והפוך, שזה דין וזה חסד, בכל הרבה עניינים מאוד משמעותיים ומהותיים באותיות שבהם נברא העולם. כן, האותיות לבן, מצד שמאל זה נבל, ומי זה הנבל הזה?
הממשל הזה שהפך לבן, נון נפתלי, בית בנט, למד לפיד, למד ליברמן. לא יומן, נבל, ראשי תיבות, נפתלי בנט, לפיד ליברמן. זה יכול להיות מקרה, רחוק מלהיות מקרה. אם כן, בוא נראה את הטבלה. פגישה טובה מאוד של, אמרנו כבר, ההוכחות לטבלה אמיתית זה שזה בספר אחד, שטח די קטן, וממשל רפורמי, זה הפגישה הכי טובה, ספר דברים שכנגד האלה שלנו, ממשל רפורמי, דרך אגב, משמעות, גם השנה, תשפ"א, מהשפעות יורים מביון, זאת אומרת, בדיוק ההשפעות שלנו, הממשל הזה, בכל זאת, המדהים זה דילוג האותיות, מי שעקב קצת אחרי היוטיובים שלנו כמו שצריך, אבל קצת אנשים קצת קשה לעבוד הרבה עם השכל, בכל זאת, 344, שמד, ממשלת שמד, ממשלת שמד, ממשלה שהיא ממש פוגעת בתורה, בקדושה, נחיים את הקדוש ברוך הוא, זה שמד, לא ספק. אם כן, ממשל רפורמי, תשפ"א, גם שינוי יש בממשלה, שינוי, והגיבורים שבממשלה, לפיד, כן, זה הנבל הזה, לפיד, וכמובן בנט, בהגבלה זה משמעותי, כן, איפה ליברמן, כן, למעלה למעשה באיזה מקום. כל העיקרים, לא, אלו לפיד ובנט, ראש הממשלה וסגן, אוקיי. כל זה, לא, לא יאומן, כמובן שפועל שמאל, אבל זה שייך לשמאל, ועוד פעם, הקליפות, עשר, היינו יגון והנחה, יגון והנחה בסידורים של הספרדים, יגון והנחה מהללת, הנקבה והזכר, כן, הסם, הזכר והנקבה, הסם, שנקרא כך בגלל שרוצה לסמות, אין נקל בעולם, מה זה כוח השמאל, כאשר אתם רוצים לסמות נקל, לא רוצים שהשם ישגיח, שישב לו בשמיים שם ולא יסתכל להם, יעשו מה שהם רוצים, כן, חילול שבת, כל הדברים האחרים נגד התורה. צריך לדעת, אם לא שומרים את התורה, את כל המצוות, אז יש כללה, אם לא תשמעו את מות השם לך, השם אלוקיכם, סרתי מן הדרך, וסביר אתכם, יש את הקורונה, יש את איראן, לא חסר צורות, בכל זאת, אבל עזרה, שמור את המשל כל המצווה הזאת, מאוד חשוב. כן, יש ממשל, רפורמי כופר, מעניין דילוג קטן, כופר, אין כופרים, כופרים בתורה, לא, כן? אבל יש תקווה, יש תקווה. הרמב״ם אומר, אין ישראלים נגלים על הבית תשובה. לא, מה נעשה? איפה תשובה? או ברוך השם, יש בעלי תשובה יותר ויותר לאחרונה. פתחים את העיניים ורואים, כן, לבנות תשובה, כן, ברוך השם. נחמד לשמוע, שאלות בהידמרות, בכל זאת, נו, חסר עוד קצת, אבל זה המצב, המצב שאין ישראל נגלה לבית תשובה מהרמב״ם, הוא כבר הבטיח התורה שיעשו תשובה, מי יודע? מי יביא לזה? אני יודע שמה 50 אלף טילים, ויש את החדש הזה באיראן הראיסי, אוהו, זה ארסי זה, זה יודע לתלות. אנשים, ללא ספק, בשבילו ללחוץ על כפתור ולהפעיל את כל הטילים, דבר לא קשה בשבילו, ללא ספק. מפחיד 150 אלף טילים. כפתור אחד, אם יפעיל את כולם, כהן ישראל, אז זה מה שהם רוצים, רפירוש, הם רוצים את הפצצה, או מערים לפצצה, שם שם את הביידן הזה, כן, ש... עוזר להם ללכת מהר, אולי יצאו יצקם אפילו, שעוד יצא מהר. בכל זאת, המעניין שהמצב מאוד לא פשוט, כן? סכנות גדולות. לעם ישראל, צריך את התשובה, זה מה שמה הרמב״ם, לא יעשה ברצה, נעשו את סכנת השמדה שתהיה לכם, ותהיו מוכרחים לעשות תשובה, כמו בששת הימים, ברוך השם ששת הימים, הביא מהפך גדול בלשובה,
הישיבות הראשונות לבעלי תשובה שנפתחו, באום ששת הימים, ברוך השם, זכינו ללמד בהרבה מהם, אם זה בארץ שמח, את הישראלים, אם זה בירושלים, אפילו קצת בתפוצות היינו. ברוך השם, זה היה מהלך טוב, יום כיפור זה המשיך הלאה יותר חזק, ויבוא שם, מי יודע מה יביא לי יותר חזק. בכל זאת, טבלה מאוד מעניינת, עם ממשל רפורמי, זה שינוי, כן, שינוי גמרתי היה, אדום, עשיו, עשיו, כן. וזהו, זה שינו את ה... באמת אמרנו את הממשל נבל, נפתלי בנט, לפיד. אי, ליברמן, אי, זה יכול להיות מקרה, מה זה, כל דבר כזה, זה רמז משמיים, איך ייתכן בדיוק הנבל הזה יהיה. בדיוק כאילו שמנהלים את המדינה. בכל זאת, טבלה חשובה. זו התורה, התורה היא הבלופרינט של הבריאה. ידוע, מפורסם דרך אגב, התוכנה הזו שאני משתמש בה, היא תוכנה של דוקטור אלכסנדר רוטנברג, מדען מרוסיה. כמו פרופסור ריף, גם מדען מרוסיה, ופרופסור ריף שרה לו את התופעה של הקודים בתורה, שכיוון זה כבר מופיע אצל רבינו בכי לפני 800 שנה. יש לו ספר באחי על התורה, הסתכל שם בבראשית, מדבר שם על הסוד של מולד הירח, איך אנחנו יודעים מתי המולד, אז בדילוג אותיות של 42, מהאות ב' הראשונה בראשית, 42 אותיות נביאו להי, 42 לרש, לדלת, בערד, מי שיודע, בערד זה ב', כלומר, המולד הראשון היה ביום שני, אז הקדוש ברוך הוא התחיל, ובשעה החמישית של היום, איזה חמש, ריש דלת חלקים, ידוע שאז השעה הייתה למעלה 1,080 חלקים, שזה מספר הכי טוב, כשהוא מתחלק כמעט בכל המספרים. בכל זאת, מה זה? ביום שני, בשעה החמישית של היום, 204 חלקים, היה המולד הראשון, התחיל הירח, כלומר, זה היה המולד של הירח. לא יאומן, לפני 800 שנה, תראו את רבינו באחי המביא הזה. 42 זה כמובן ענה בכוח, מעשה בראשית. והחשבון, בדוק אפשר לעשות חשבון, מה היא בדיוק השעה, אפילו לשנייה אפשר לראות את זה, אם זה באתר שלנו, עם, שעשינו עם פרופסור רוברט הרלינג, גדולי המדע, בעולם חזר בתשובה שלנו, עשינו אותו הרבה טבלאות, תורה קוד.us, אם תכתבו שם באנגלית, בארסוף זמלן, תראו, יכול להיות גם באינטרנט, אם תכתבו מולד הירח, או, כן, אז תראו את החשבון הזה, ותראו שההבדל בין מה שנאסא גילה עכשיו, אחרי שהיה לו, היה לו חלליות שטיילו מסביב לירח, יכלו כבר לדעת מה באמת, בדיוק המולד, כלומר, בדיוק כמה זמן, כלומר, מה הכוונה, מה צריך לדעת, צריך לדעת, השנה אנחנו, החודש של הירח, אנחנו יודעים, הגמר עבור של השנה אומרת, כן, 29 ימים ו-12 שעות ותשתת ג' חלקים, 793, כן? אז לפי החשבון הזה, ההבדל בין מה שהיהודים ידעו כבר כמה מאות בשנים, אפילו יותר, על בדיוק מתי המולד, מתי התחיל, אז נאסא, מצא את זה רק עכשיו, הוא יכול להיות לכמה כמה שנים שהיה לו. דרך אגב, פרופסור הרליק, שאנחנו עבדנו איתו, עשינו איתו את האתר הזה, הרבה דברים מעניינים, תורה קודת יועס, הוא היה מפקח של נאסא על חלליות בפסדינה, כן? דרך אגב, פעם שישבנו, זה היה ישבנו ועבדנו על הספר, כן? אז הוא קיבל טלפון היינו ביחס באמריקה, וקיבל טלפון מהממשלה, הלכתי לבדוק את החלליות בפסדינה. אז הוא אמר לי, במקום לעבוד על הקודים, לראות את החוכמה האלוקית, אז שווה ללכת לראות שם חלליות. אמרתי, לא נראה, ניסע ביחד. ניסע ביחד ללוס אנג'לס ושם נראה,
שם נראה מה לעשות. אתה תמלא, תתקן את החליליות, ואני אתקן את החללים, אתן הרצאות. נתתי שם הרצאות על אסטרולוגיה ביהדות ובאנגלית, וגדול האסטרולוגים בעולם. חזר בתשובה שראה את הספר של ישנם הרצאה, כן, קוראים לו סינדי עומר. אבל סידני עומר זה כשפגש אותי, שמח להיות יהודי, ואמר השם שלי זה אלי קימלמן. הוא נפטר. בכל סיפור מעניין, אבל המעניין לא חשוב זה שקודם בתורה הם מגלים לך את הסוד של היבור מדעי. אם כן, טבלה מעניינת, משמעותית ויותר ומשמחת. נו, ממש, הנה אותו תורה, גמרא בסנהדרין, אין בן דוד בא שתפיח המלכות המשה תפיח למינות. מעניין, הרב משה שפירא אומר שלמה לא כתוב אפיקורסות או כפירה, לא ממש כפירה, אומר מינות, עושים משהו, מין חדש של דת, כמו רפורמה, קרנה, כל אחד, עושים מהדת מה שהם רוצים, מין חדש. בכל זאת, מעניין, זה מה שקורה, הרפורמים, זה הרפורמים האלה הביאו את האסון, ככה אומרים הגדולים, השואה, נו, מי יודע איזה אסון עכשיו יכולים להביא, אם ימשיכו הלאה, אם הם חושבים את השמד הזאת. בכל זאת, טבלה מעניינת, משמעותית, כדי לראות אותה יחד עם ה... עם מלחמת דת, עם המלך, הכל הולך ביחד. והנה ליצמן, כן, רק ליצמן, הרבה זרמים, הכל ליצמן רק על העניין של התקציב, אבל התקציב זה פרט קטן. אם הוא בא לשנאה לדת, לחרדים, לתורה, נו. טוב, העיקר שאנחנו רואים סימן טוב, שהלבן הזה יביא לנו נבל, שביא לנו באמת את הלבן האמיתי, כן, לבן האמיתי, את הצרה. היום כיפור מגיע צריך כיתה לבן. כל זאת, זה מה שמלמדת אותנו הטבלה מאוד משמעותית. אמרתי לו, יאומן, כל כך הרבה פעמים ראינו את הדילוג, מה זה 304, זה גמרתי השמד מאוד מפורסם. הנה שמד לא קביעה פה, וזה בדיוק מה שלא משמד. יש ממשלה שמד, מה זה ממשלה? רוצה חס ושלום להביא השמד הרוחני של עם ישראל, בלי שבת, בלי תורה, אין עם ישראל. ישראל כולם, ישראל, מה זה ישראל? ישראל זה שרי כן, אומר התיקון הזה, ישראל זה להיות ישר עם כן, ישראל זה להשאיר לכן, כן, מה זה ישראל? כן, עכשיו אמרתי רעיון חשוב מאוד, עם הממשלה החדשה, זה פלסטינאית, כן, ישראלית, כן, כן, ממשלה, זה כדאי לתת איזה שם חדש, כן, לפיד בטח יש רעיונות יפים, אז אפשר לקרוא זה ממשלת פיאלו, ישראל פיאלו, או ישראל פיאלו, משהו כזה, ישראל פלסטין, משהו כזה, זה מתאים, אבל ישראל, מה, הם שרים להקל היום, הם ישרים עם כאלה שאומרים את התורה, הם שרי כל, מה שצריכים להיות, שקדוש ברוך הוא אמר בסיני, ממלכת כהנים וגוי קדוש. לא, רחוק מאוד מזה. אם כן, זו התורה, וזה ממליצים כולם, הרב שלמה פישר אומר בפירוש שהמצווה לעסוק בקודים, בדילוגים, כי זה תורה משמיים שאומרת, אפילו הרב ידוע שגם הרב שמזלן אוירבך, אמר הרב דורון ויצלו, כן, תעסוק בזה, לצערנו זה יהיה, הוא אמר לו על חשבון לימוד תורה, אבל מוכרחים להביא את הרעיון הזה, ברוך השם, יש מדענים גדולים גם זה, זה שעשינו איתו את הטבלה הזאת, דוקטור רותם חזר בגלל דגלוגים, הרבה פירוש, פרופסור מייקלסון, שעבד היה בקליפורניה, בהרבה נפיסאות, אוניברסיטת תל אביב בארץ, חזר בשבילה שמה, תלמיד חכם, גם בפירוש, ידוע שהוא בא מרוסיה, הוא היה עדיין אתאיסט, ראה את העבודה של דורון ויצלו, ראה את הזיל, בדק אותם. תלמיד חכם גדול, צדיק. נו, אפילו הבן שלי לומד בכל ברעננה עם הבן שלי, עם החתן שלי. כל זאת, מעניין, איך שלא יהיה טבלות חשובות, שנראה כדאי ללמוד אותן טוב, ולראות ש... רחוקים מלהיות מקרים, כי הם פגישות הכי טובות, המיקום, הספר, כל התנאים שאמר,
דוקטור רוטנברג, הוא טוען, לכתות לו מסטטיסטיקה, שזה פגישות הכי טובות, מינימלית, זו פגישה הכי טובה של ממשל דרפון עם תפשין פי א', מה שאתם ריבן צריך לדעת. והגבלה זה משמעותי גם, בהגבלה, כופר דיבור קטן ביותר, יחלט לבנט, ממש עם שמעת בהגבלה, הגבלה זה גם לא, חושבים שאתה יכול לעשות טבלה, לא יודעים אנשים מה זה טבלה, אתה יכול לעשות מה שאתה עושה פה ופה, לא, אתה אומר לתורה, שהייתה הבלופרינט של הבריאה, על פי הקדוש ברוך הוא ברא עולם, בבקשה, תראו לי איפה מופיע, ממשל רפורמי עם השיניים, לא רע לי, איפה, אדוני, פה מופיע לך, לא, אז אני מסתכל, יש הדברים מעניינים, כן, כופר דילוק קטן, מעניין, שמעת בהגבלה, שזה מעניין, תשובה, זה הכי חשוב, תעשו תשובה, ואז ילכן משיח השם אלוקיך. לא, מתוך מצב כזה, לא ירדנו, כדי להגיד ללפיד את זה, אולי, יחזור שוב. לא, בכל זאת, המעניין ביותר, מצב כזה שחס ושלום שבאים כללות בסוף קורונה ואיראן, ומי יודע איזה כללות עוד יבוא, אבל לא, זהו זה, כך אומר הרמב״ם, למצבים האלה הקשים, צריכים להביא את ישראל לעשות תשובה, ואז יזכור למשיח השם אלוקיך שיבוא, ויביא ברכה ושלום, ברכה והצלחה. לישראל ולעולם כולו, גם הם, גם העולם צריך לשמור, יש שם מסוף בני נוח, וכשעוברים על לצערים על העבירות הקשות ביותר, שזה גם לגויים, כן? משכב זכר זה גם לגוי אסור, ו... הפלות, אוהו, למה בא מבול? התורה אומרת לנו שהגשם על הארץ זה 40 יום, ואחר המבול. מה, מה נפקא מינה, ואם זה 30 יום, אם זה 10 ימים? אז אומרים חז"ל, כן, הקדוש ברוך הוא הראה בזה את הכסף ואת הכעס שלו, שגרמו לו ליצור ולדות, וידוע, גם מבחינה רפואית, אחרי 40 יום, הוולד, יש לו משמעות, גם הגימטיה של ולד זה 40 ו, 6, למד 30, דלדה, וגם 40 חזר ידעו טוב טוב, מה שהרפואים יודע עכשיו. בכל זאת, הגמרא אומרת, אם אדם רוצה, הוא צריך לקיים מצוות, כי אין פרי ערבי, יש לו רק בנות, כמו נפטרה אחת, ודודה של מי שאמר לי, ש... היא נפטרה, היו לה 13 בנות, ובסוף זכתה לבן, מעניין. לא, אז יש שם מתפללים שיש להם בנות, עושים בן, לחיים את המצווה, אז אפשר, אפשר להתפלל, אבל תוך 40 יום, ולא אחרי זה כבר זה מאוחר מדי, כן? אם כן, עוד פעם, זה היסוד. אם כן, ניתן השם באמת, שנדע ונבין שיש לנו תורה, תורה קדושה, והכל נמצא בה, זה מה שהגון מבין, איפה הם הדילוגים באים? המעזר, בראשית בתורה ברא את העזר, אבל זה מה שהגון מבין בספר דצניות, מביא, אומר, מה שהיה עובר ויהיה, כל פרט קטן ביותר, הוא אומר, הכל בתורה, כן? הכל בתורה, מה זה התורה? למעשה הייתה תוכנת מחשב של העולם, כמו שהיום הטייס, המקרבן שלי טייס, אני יודע, לפני שנוסעים, מכינים את התוכנה, איך לנסוע בדיוק, כן, את כל המסלול, איך להגיע מאמריקה לארץ, אבל שיש רוחות פתאום בסערות, נכון, צריך לסלם את העגל, לעשות סיבובים, אבל כמובן, חתחיל אתה שם יכול לכוון, רק אם קוראים דברים באמצע, משהו, כן, אז צריך לשנות. אותו דבר, חדש ברוך הוא ברא בהתחלה תוכנה של כל העולם, 6,000 שנה. כמובן, כשלא יעברו על הכל, כשאדם מתנהג בסדר, הכל יפה ילך. אם לא, אז, או, אז כבר קוראים צריכים, יש שערות, יש זזים ממקום למקום, הנה, וזה בדיוק התורה, כן? שלצערנו יש ממשל רפורמי בתו של פא', נו? אז יש שערות, כמעט, בטבלת רואים את כל השערות שיש, כן? כן? בכל זאת, חשוב ביותר לדעת שברוך השם זכינו לתורת אמת, חוכמה עצומה. מה נעשה היום? אנחנו, לצערנו, מי שמאמין בקודם היום מאוד זה הגויים. הגויים, ממש, ולכן טלוויזיות גדולות כמו ה-BBC,
היסטורי צ'נל באמריקה, עכשיו עשינו הרבה עם פינלייט, כן, לוס אנג'לס. כן, כולם, זה יומן. והדת, דרך אגב, צריך לדעת שדת התורה שלנו, כלומר, פרופסור ריפס, ארט לויט, כלומר, אלה שעוסקים בדילוגים, יש דת תורה, לא עושים דברים סלחה. והרב סילמן הוא זה שהדת תורה בדק את הדברים, את הדילוגים, רק שזה אמת למיטה, כמו שהרב פישר גם הוא, גם מבחינת דת תורה בשבילנו. הרב סילמן, לפני שעשינו תוכנית טלוויזיה בארצות הברית, פין לייט, אז כמובן, שאני את הרב סילמן אמר בדי, צריך לעד. יש מיליוני יהודים שמסתכלים בבי-בי-סי, ב-ICR Channel וזהו. נו, ברוך השם, את הדוקטימנטר שעשינו, באנגלית אמנם זה נקרא End of Darkness, אצל החושך, טוב, גם ספר שכתבנו עם פרופסור ריפס, כן, גם נקרא קץ לחושך, דברים מעניינים, כדאי לקרוא בעברית, ספר קץ לחושך, פרופסור ריפס, משהו, טבלות מדינות ויותר. בכל זאת, זהו, כן. אומר הגאון לווילנה, כן. איך אנחנו שומעים לפני שמסיימים את הסעודה? שבת, יש כאלה גם. כן, הספרדים לא רק בשבת. שיר המעלות, כן. בשיר השם את שיר הציון, היינו כחולמים. אז ימעלה שחוק בינו שלו, אז יאמרו בגויים, יגדים השם לעשות. עם אלה, ידיע שם לנסות עמנו, אין עצמכם. אומר הגאון לווילנה, ככה יהיה, אז עם הלס חוק פינו, זה עתיד, שאלף אלופו של עם, רוכב על הזין, על הטבע של השבע. אז אמרו בגויים, ידיע שם לנסות עם אלה, תראו איזה דברים מדהימים, הקודם בתורה, דילוגים פשוט וחוכמות אחרות, גימטריון, סירופים. ידיע שם לנסות עם אלה, תראו מה זה עכשיו, רואים איזה, נו, מי הראשונים שאומרים הגויים? אחרי זה היהודים אומרים, אם הגויים מאמינים, כן, שיש בזה משהו. אז אמרו בגויים, גדילה של עושים אלה. צועקים אומרים, לא, הגדילה שם לעשות עמנו. כן, רבותיי, זה המצב לצערנו. קודם בתורה דילוגים, שכל הגדולים אומרים, אומרים להר, שם הפיש, הרב סילמן, השום זרן הרר, באח ואחרים, יש לנו שמה שמה, מסתבים. איפה? חשוב יותר כנראה ללכת בשבת לים, ואנחנו אחרים כנראה. טוב, ייתן השם שנגיע סוף סוף להכרה על גדלות התורה, נשמור טוב טוב את כל המצוות, כן, ועל ידי זה יימנע מהכללות, ואותם רפורמים שפורמים את התורה, כן, חתיכות, כן, שנתפטר מהם. והלבן הזה, הנבל, הממשלה הזאת, ממשל של הנבל, הפצלי בית ליברבן. נו, לפיד, נקווה שיעשו תשובה, נו, היום כולם יכולים לעשות תשובה, יש הרבה שהיו בצד השני וחזרו בתשובה, כן, מהשמאל הימי. נו, ברוך השם זכינו לראות הרבה כאלה, גם בישיבת הר שמח, שבאים הישראלים, גם בדבר ירושלים. במקומות אחרים ובארצות הברית, בארצות שנתנו ברוך השם, הרבה הרבה חוזרים ויחזרו, ואז נזכה לביאת משיח השם אלוקינו במהרה בימינו, כבר בשנה הזאת תשפ"א. אמנם הרב שוורץ מביא ששנת שמיטה תשפ"ב, תשפ"ב זה גימטריה, כמו שבתורה כתוב, השמית בלי יוד, בדיוק הגימטריה של 782, מעניין. הוא אומר ש... נו, שנה שמיטה, הגמרא אומרת מלחמות בשביעית ומשיח בבשר. נו, אם נהיה באמת הקשנים עד כדי כך ולא נעשה תשובה עכשיו, מי יודע מה יהיה אם מלחמות יהיו. זה מעניין לראות דרך אגב שהמלחמות של עם ישראל, ששת הימים ואחרות, היו באמת גם בשנת שמיטה. או במצעי שמיטה. אם כן, טבלה מעניינת, חשובה. והאקטואלית ביותר לימים אלה.